היי בנות, היום אני מראה לכם את הסרט הגבה הגדול עם מטפחת ברוקארד מעליו. לוקחים את זה כשהכתיפה על הראש, קצת אחרי מאיפה שרוצים לשים את המטפחת. קודם מעבירים את הליפוף. אחר כך עושים קשר. ואת הצ'ופצ'יקים דוחפים לתוך הקשר של הפוף שעשינו. את המטפחת לוקחים מהאמצע, עושים קיפלון קטן לפנים, מעבירים. חיים טוב. אני אוהבת לקחת את זה ככה מרושל, מרים למעלה, קשר, קצת אחורה. פותחים קצת הקדימה, זה מעל, ודוחקים לתוך החריץ שנוצר בשני הצדדים.